אמא, כבר שנה שאת לא כאן. שנה בה עדיין לא מצאתי את המילים נכונות לפרידה. אמא חמה, אוהבת, מחבקת, מכילה, בטוב וברע. בבוקר בו החזרת את נשמתך לבורא, היה בוקר גשום. בוקר שבו לא היה ספק לכולנו, שגם השמיים בוכים על לכתך. איך נפרדים מאישה שהייתה כל עולמנו, שהכילה בתוכה כל רגע בחיינו, שתמיד עמדה שם לצידנו, תמיד העניקה לנו את כל כולה, בכל רגע, בכל שעה. הסרט הזה מוקדש לאמנו היקרה והאהובה, מרים מפרת ניאזוב, בת שרה, ומולו יוסף זיכרונם לברכה. מרים נולדה בט"ו בתשרי, תרצ"ט, למשפחה מכבדת ומכובדת, משפחת שמחייב. ילדה רביעית במספר מתוך 5 ילדים. מרים גדלה כילדה מאוד חכמה וחרוצה, ומגיל מאוד צעיר כבר הייתה יד ימינה של אמה. בגיל 12 התייתמה מאביה, וסבתא שרה גידלה את 5 ילדיה במסירות נפש. ובמהלך מלחמת העולם השנייה ולאחריה, התקופה הקשה חייבה אותה להתבגר מהר יותר. ובמקום לגדול כמו כל בני גילה, מרים הייתה חייבת לעבוד ולפרנס את משפחתה. אחים של מרים, מנשה, מזל, מישאל ומיכאל. וכאשר מרים מגיעה לגיל 21, היא חוזרת לעיר הולדתה, חתרצ'י, בשביל ללמוד בבית ספר לאחיות. כעבור שנה, מרים פוגשת את יעקב ניאזוב, ממשפחה מאוד ידועה ומכובדת. ולאחר מספר חודשים של היכרות, הם מתחתנים כדת משה וישראל. יש משפט שאומר, מי שלא ראה את שמחת הבית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. לאחרי הנישואים, מרים ממשיכה את לימודיה בבית הספר לאחיות, ומסיימת בהצטיינות רבה, ומקבלת את תעודת האחות המוסמכת. מרים ויעקב מקימים ביחד משפחה יהודית וכשרה, ובשנת 1961, בחודש ספטמבר, השמיים נפתחים, וקדוש ברוך הוא שולח להם את הבן הבכור, ברוך. במהלך השנים, משפחת ניאזוב מתרחבת, ולברוך מתווספים עוד כ4 אחים, רפאל, נריה, ובארץ ישראל נולדו ניסים ויצחק. בשנת 1974 המשפחה מחליטה לעלות לארץ הקודש ומוותרת על החיים הנוחים בעיר חתרצ'י. העלייה לא הייתה קלה, כלל וכלל, אך מרים ויעקב ראו כנגד עיניהם רק את ארץ ישראל, ועשו הכל על מנת לזרוע שורשים עמוקים וחזקים בארץ המובטחת. בשנת 1975 המשפחה עוברת להתגורר בשכונת רמות שבירושלים. משפחת ניאזוב הייתה ממתיישבים הראשונים בשכונה, ושימשה עמוד הטבח לקהילה כולה. دلو فرزن شونه ورزم نصیحت کردن از خرزم هزاران تعظیم است فرزم بدون قدری پدر مادر بدون قدری پدر مادر تو را آورده بر عالم
صابرم جوغم شونم اکنون تو فریادم بدان قدری پدر مادر بدان قدری پدر مادر روان یک روز از این دنیا جدا میگردی از آنها بگیر دایم دعا هم براخم بیدار قدری پدر قدری مادر روان یک روز از این دنیا جدا میگردی از آنها بگیر دایم دعا هم براخم بیدار قدری پدر بیدار قدری مادر بیدار قدری پدر مادر. המשפחה ידועה גם אז וגם היום בהכנסת אורחים ונתינת אין קץ לכל סובבים אותה. בזמן ההתאקלמות בארץ ישראל, יעקב מתחיל לעבוד בתעשייה הצבאית. מרים עובדת ימים ולילות, לומדת למבחני הסמכה של משרד הבריאות בארץ ישראל לאחות המוסמכת, ועוברת את המבחנים בהצלחה רבה. לאחר מכן משתלבת ועובדת במסירות אין קץ כאחות במחלקת אורתופדיה בבית החולים הדסה הר הצופים שבירושלים. בשנת 1996 מרים נאלצה לצאת לפנסיה מוקדמת בגיל 56, ויעקב בעלה מגשים לה את החלום, טיול מסביב לעולם. بیدار قدری مادر بیدار قدری پدر مادر روان یک روز از این دنیا جدا میگردی از آنها بگیر دایم دعا هم براخم بیدار قدری پدر بیدار قدری مادر بیدار قدری پدر مادر بیدار قدری پدر بیدار قدری مادر بیدار قدری پدر مادر. זמנים עוברים וילדים גדלים. ההורים מחליטים שהגיע הזמן להכניס שמחה לבית. ובתאריך 26 לאוגוסט 1982 מחתנים את ברוך עם נעמה ממשפחת יצחקוב. עם כל חלום, עם כל מבט, אמא. מרים מקבלת את כלתה הראשונה, נעמה, לא ככלה, אלא כביתה. וזמן קצר לאחרי חתונה, נעמה כבר הופכת להיות יד ימינה של מרים. לאחר כשנה, בשנת 1983, נולד הבן הראשון, אברהם, לברוך ולנעמה, והפך להיות לנכד הראשון בבית משפחת ניאזוב. יעקב ומרים הפכו לסבא וסבתא לראשונה בחייהם, והשמחה הייתה גדולה. משפחת ניאזוב התרחבה. במרוצת השנים ההורים חיתנו את ילדיהם עם בחירת ליבם. בשנת 1989 הבן רפאל מתחתן עם מאיה ממשפחת רחמנוב. בשנת 1991 הבן נריה מתחתן עם בלה ממשפחת בנגייב. בשנת 2003 מתחתן יצחק עם עדינה
ממשפחת אליאב. חשוב לציין שהחלום הגדול של מרים היה שיהיה לה משפחה גדולה. הקדוש ברוך הוא שמע את תפילותיה, אף יותר מכפי שחלמה. בנפשי ידך נוגעת ואוספת את הכל כמו שמש את זורחת והרע הופך לטוב. בואי אמא קחי הפחד וחבקי אותי קרוב. אנחנו הילדים מודים להורים על דאגה ותמיכה, על אושר ושמחה, ויחד עם זאת לא שוכחים את התפקיד החשוב של סבתות היקרות אונה, שרה, פרידה ושרה, שסייעו בחינוך והתפתחות של כל אחד ואחד מאיתנו. בשנת 1990 עלייה גדולה מברית המועצות. יכלו קרובי משפחה רבים לעלות לארץ ישראל, אך בשל המצב הכלכלי וההתאקלמות הקשה בארץ ישראל, ההורים פתחו את ביתם החם והדואג לרווחה. במשך כ5 שנים דלת הבית לא הייתה סגורה, אף לא לרגע אחד. הם דאגו בחירוף נפש למשפחה מורחבת, כמו אברהם אבינו. הכנסת אורחים הפכה להיות כדבר בשגרה, כשכל המשפחה לקחה חלק במצווה חשובה. ההורים, הילדים, הכלות, הנכדים, כולם נרתמו למטרה הנעלה, נחיתה רכה וקלה למשפחה מורחבת שעלתה מגולה. בשנת 1998, בצאת צום גדליה, פקד אסון נורא את המשפחה. ניסים, הבן האהוב והיקר, נהרג בזמן מילוי תפקידו בצה"ל. כל מי שהכיר את ניסים זיכרונו לברכה, העיד על דמותו ועל תכונותיו הבולטות והחיוביות, אשר הרעיף על כל סובבים אותו. כל מכריו העידו עליו כי היה אדם מיוחד, אשר העיר כל מקום בנוכחות הכובשת שלו. ניסים השאיר חלל גדול אחריו, שאותו לא ניתן למלא גם היום. אח שלי, הרבה זמן חיפשתי מילים. אח שלי, מתחבא לו בין עננים. אח שלי, תראה מה עברתי מאז, איך תמיד לי הקשבת. עכשיו בעבר נחז, משפחה שדואגת, עוד אמא כואבת, כולם רוצים לראותך. אחי היקר, מחשבה תמיד עליך, אני כמעט נשבר, אמא זועקת אליך. אחי היקר, דמעות חונקות קרוני, מה כבר נשאר? איפה אתה אחי?
בשנת פטירתו של ניסים זיכרונו לברכה, מרים מצא את הכוחות כדי להנציח את שמו בעולם על ידי שיעורי תורה וקריאת תהילים, לעילוי נשמתו במשך כשנה שלמה. שנה לאחרי פטירתו התקיימה בשכונת רמות הכנסת ספר תורה לעילוי נשמתו. ומאז כל שנה מפקדיו פוקדים את בית המשפחה על מנת להיזכר בניסים, באדם הגדול שהיה. מפקדיו הפכו למשפחה אחת, בעצב ובשמחה. ההורים הקימו בית כנסת לזכרו של ניסים וסבא יצחק, ובבית הכנסת מתקיים כולל לעילוי נשמתם ולהגדלת שמו של קדוש ברוך הוא בעולם. בשנים האחרונות החלה הידרדרות במצבך הבריאותי, ולפני כ7 שנים קיבלנו אותך בחזרה. לאחר שרופאים לא נתנו לך כל הסיכוי לחיות, ניצחת את כולם כנגד כל הסיכויים, עם אמונה עמוקה וחסרת מעצורים. ובעלך יעקב ניאזוב עשה כל שביכולתו על מנת להקל על כאבך ולחזק אותך ככל האפשר. אח שלי, אם תדע מה אני כאן עובר. אח שלי, אוי, אוי כמה אתה לי חסר. אח שלי, כולם מצפים לשובך, איך תמיד לי אמרת, אתה בשבילי משפחה. משפחה שדואגת, עוד אמא כואבת, כולם רוצים לראותך. אחי היקר, מחשבה תמיד עליך, אני כמעט נשבר, אמא זועקת אליך. אחי היקר, דמעות חונקות גרוני, מה כבר נשאר? איפה אתה אחי? בשנה האחרונה לחייך חלה הידרדרות קיצונית במצבך. יש משפט שאומר, האדם מתכנן תוכניות ואלוקים צוחק. ולפני שפינינו אותך לבית חולים, אמרת משפט שנחרד בליבנו לעד. לבית הזה אני כבר לא אשוב. ליווינו אותך ברגעים האחרונים של חייך, ולא היה רגע אחד שלא היה אדם ליד מיטת חולייך. והדבר שעליו חשבת גם בזמנים שהם כל כך קשים עבורך, היה תמיד לברך את כולם. כל כך אופייני לך, לחשוב על אחר, גם כשאת צריכה לחשוב על עצמך, וגם כשכולם חושבים עלייך. בתקופה שבה היית בבית חולים, הגיעו כל כך הרבה אנשים לבקר אותך, ולהודות לך על מי שאת ועל מה שאת היית עבורם בחייהם. המשפחה, חברים, מכרים, שכנים,
רבנים גדולים אשר באו לשאול את שלומך והתפללו למען בריאותך. עד יומך האחרון היית מוקפת בכל בני משפחה. ובעלות השחר של יום חמישי, ד' שבט, תשפ"ג, יום הילולה של בבא סאלי הקדוש, זכותו תגן עלינו, השבת את נשמתך לבורא, בזמן בו קדוש ברוך הוא מחזיר את הנשמות לעולם. את שלך הוא לקח לחיקו. בזמן הלוויה הגיעו ללוות ולכבד אותך המוני אנשים, אשר ספדו לך בהרבה הערכה ואהבה וכבוד בדרכך האחרונה. אם היית רואה, לא היית מאמינה לכמות האנשים שבאו לכבד אותך, להזכיר אותך, להספיד אותך, את האדם הגדול שהיית. העידו עלייך שהיית עבורם ועבור כל העולם, כמו בעירה של מרים, באר של מים, החיים ממש. את היית חמצן לחיים של כולם, לא רק למשפחה שלך, אלא לכל הסובבים אותך. אנשים שהגיעו להזכרה דאגו להזכיר ולקיים את צוואתך. חודש בחודשו, שבת והאזכרה לעילוי נשמתך. בשמך ובשם כל משפחת ניאזוב, אנחנו רוצים להודות לרבני העדה הקדושים ולילדיו היקרים של מר יצחק אברמוב ולרב רפאל כהן שזיכו אותנו בסיום מסכת כל חודש במהלך שנת פטירתך, לעילוי נשמתך. לכל משפחה הקרובה, הסובבים, השכנים היקרים, תודה לכולם מכל הלב. לא נשכח אותך לעולם, את המורשת ועשיית החסד, האהבה לזולת העצומה שהייתה בך. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיואב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. יהי זכרך ברוך. אנו המשפחה רוצים להודות לאולפני ראובן על עריכת הסרט לאמנו היקרה והאהובה מרים מפרט ניאזוב, בת שרה ומולו יוסף, זיכרונם לברכה. Твою безмерную любовь всегда мы помнить будем, мой самый добрый человек. Тебя мы не забудем, пока мы живы, знаешь, мама. Живешь ты в нашем сердце, я знаю, бережешь ты нас, и даже после смерти. Покойся с миром, мамочка родная, пусть душу осветит Господь твою. Небесный ангел, усталости не зная, хранит покой твой, я за тебя молюсь. Покойся с миром, мамочка родная, пусть душу осветит Господь твою. Небесный ангел, усталости не зная,
хранит покой твой, я за тебя молюсь. אמא, תמיד את עוטפת אותי בזרועותייך, תמיד מחזקת אותי במילותייך. אוי אמא, מדמעותייך אשבר. אמא, בימים הקשים את תמיד נותנת בי כוח להרים את ראשי, להמשיך את חיי, מהכאב שוב לשכוח. אוי אמא, בתפילותייך אשמר. אמא, לעולם לא אוכל בלעדייך, אגרש כל דמעה מעינייך, אעשה את הכל בשבילך, לא אשכח אותך אמא. איך גידלת אותי בשתי ידייך, בלכתי בבואי עד אלייך. את האור, את הבית החם, אוי אמא, בזכותך אני קיים. אמא, כמוך יש אחת בעולם, לא אמצא עוד אחרת. את עושה את הכל בשבילי, כמו צבא את נלחמת. אוי אמא, שישמור אותך האל. אמא, לעולם לא אוכל בלעדייך, אגרש כל דמעה מעינייך, אעשה את הכל בשבילך, לא אשכח אותך אמא. איך גידלת אותי בשתי ידייך, בלכתי בבואי עד אלייך. את האור, את הבית החם, אוי אמא, בזכותך אמא, לעולם לא אוכל בלעדייך, אגרש כל דמעה מעינייך, אעשה את הכל בשבילך, לא אשכח אותך אמא. איך גידלת אותי בשתי ידייך, בלכתי בבואי עד אלייך. את האור, את הבית